מקליט. אז אני אומרת שרציתי מאוד לתת לכם עוד כמה כלים להתמודד עם קשיים, במיוחד עם הסטודנטים, ואחד הדברים החשובים זה ליצור את הסטינג, ליצור את הגבולות. אז אנחנו בפעם הבאה נדבר על שיעור מקוון, ככה יותר נדבר על זה, אבל באמת הנושא של לפתוח מצלמות, הנושא של לשים על מיוט כשאתה לא מדבר, הנושא שבאמת ליצור איזשהו שיח, או כמו שאני פונה אליכם, והיה כאן שיח ער ושיח מרגש מאוד בחלק הקודם של השיעור, ואני יודעת שכשאנשים יודעים מה מצופה מהם, אז יותר קל להם לעמוד בזה, אוקיי? ולכן, אם מקובל שהמצלמות פתוחות עם הסטודנטים, אם מקובל שכל אחד מדבר כשאני פונה אליו, אז כבר במהלך השיעור יותר נעים, וגם יש המון שיטות וטכניקות, כמו שאני חושבת שאני הדגמתי לכם, את הכניסה הזאת שהייתה לנו עם ההתנסויות הנחמדות שנתתי, אם תרצו אני אלמד, אבל זה לא חלק מהדיל, מה שנקרא, אבל יש המון כלים כאלה שאפשר לשלב ולהוסיף ולגוון את השיעור שלנו, אוקיי? אז אנחנו נחזור למה שככה סיימנו בפעם הקודמת, וזה בעצם היה אמור להיות השקף הראשון שלנו היום. מה יוצא מאיתנו כשסוחטים אותנו? ואנחנו בתקופה שסוחטים אותנו, נכון? אז פעם כששאלו אותי, ליאת, מה יוצא ממך כשסוחטים אותך? אז ככה, גם חשבתי על איזה ליאת רואה, זה שעומד מולי, וגם הרגשתי מין כאב בטן כזה שהתפשט וככה, לא כל כך היה לי נוח עם זה. כי כשבדרך כלל שאנחנו סוחטים לימון, יוצא לימון. סוחטים תפוזים, יוצא ממנו תפוז, יוצא מיץ תפוזים. אבל כשסוחטים אותנו, יש פה עניין רגשי. והרבה פעמים יוצאים דברים שאני לא רוצה שיצאו. אוקיי? הרבה פעמים כשלוחצים אותנו בעצם העובדה של המילה לחץ, אז ייווצר פה כעס, פחד, ייאוש, סוג של חוסר ביטחון אולי. אז זה אומר שזה דברים שקיימים בי, אבל אני שואלת אתכם, ואני לא אפתח את זה עכשיו לדיון, אלא לרגע של חשיבה. האם כעס, פחד, ייאוש, שחיקה, חוסר ביטחון, זה רק מה שיש בנו ברגעים האלה? או אולי יש בנו גם דברים אחרים שיכולים לבוא לידי ביטוי, אוקיי? כמו למשל הקטע של הסובלנות, והאהבה למקצוע, והאהבה בכלל, ואולי התקווה לתקופה אחרת, דברים, אני פשוט מצטטת דברים שאמרתי מקודם. ואולי אם לחוצים אותי, אז אני דווקא אהיה עוד יותר יצירתית, והפוך מזאת שהולכת עם ראש בקיר, אלה הנהלים, ככה צריך להיות, זה מה שצריכה להספיק, אולי. זאת אומרת, בואו נחשוב שתקופת הלחץ הזאת, תקופת הקורונה, זה איזשהו קווץ' כזה שעושים עלינו, ואנחנו רוצים לנסות לעשות את הדברים גם אחרת, אוקיי? אז יש סרטון מאוד נחמד שאני אפתח איתו, שנקרא למה נשפך הקפה. מכירים אותו כי הוא רץ הרבה באינטרנט וכל זה, אז תרימו יד רק אם אתם מכירים, שאני אראה ככה למי אני לא מחדשת, למה נשפך הקפה, שהוא די מתקשר למה שהסברתי עכשיו, אז בואו נראה שזה עובד. רגע, הוא התחיל, רגע. שומעות? לא שומעים? חלק כן וחלק לא. לא שומעים? טוב, אז אני אשלח לכם את הסרטון, אבל הכנתי, התארגנתי עם זה, כי אני מכירה את הבעיות של לא צריכה להיות פה שום סיבה למה זה למה אתם לא שומעות. לא, שומעות, פשוט הווליום קצת נמוך, אבל שומעים את זה. אוקיי, זה כל אחד צריך להרחיב אצלה. כן, חלש. אז אולי נגביר את הווליום. לא נורא, נשלח לכם אותו, אבל הרעיון של הקפה זה בדיוק הרעיון של מה שנסחט מאיתנו. אתה מחזיק כוס קפה ביד,
ומישהו עובר לידך, דוחף את היד, והקפה נשפך לכל עבר. למה נשפך הקפה? בגלל שמישהו דחף לי את היד. זאת התשובה הלא נכונה, תשובת הקורבן. זה שזה הופעל עליי מבחוץ, מה אני מסכן, אני לא קשור בכלל, במקרה אני פה. אז נשפך לך הקפה, כי היה לך קפה בכוס. אם היה לך תה בכוס, אז התה היה נשפך. זה מה שיש בכוס, וזה מה שישפך. ולכן, כשהחיים מטלטלים אותך, וזה קורה לכולנו, מה שיש בתוכך יצא החוצה. קל לשחק אותה עד שחוטפים טלטלה. שאלי את עצמך, מה יש בתוכי? כשהחיים יהיו קשים ויש תקופות כאלה, או כשנחטוף מכה, מה יישפך? אהבה, אושר, חמלה, ענווה, או כעס, עצבים, מילים קשות, או מעשים קשים. זאת הבחירה שלנו. למלא את הכוס שלך בהכרת תודה, במחילה, בנתינה, באושר, בעדינות, בהכלה ובאהבה. ואני יודעת שנורא קל להגיד מהצד, את לא איתנו, את לא בדיוק יודעת מה קורה כאן, אבל אני מדברת על מצבים קשים שתמיד היו, תמיד יהיו, ובאמת, איך אני מתמודדת עם כישלון? וכדי להתמודד עם כישלון, אני צריכה לעשות עם זה איזשהן פעולות שקשורות בדרך שבה אני מתמודדת עם הדברים. אז באמת נורא יפה, באמת הכישלון מצד אחד בתמונה פה יכול לקבור אותי, מצד שני הוא יכול להיות איזשהו מדרגות שאני אתאפס וימשיך הלאה. וקצת ככה ניתן איזושהי השראה בעניין הזה, שתומאס אלווה אדיסון, זה שהמציא את חוט להט, מנורות הלהט, הוא עשה כל כך הרבה ניסויים עד שהוא הגיע לזה, הוא עשה איזה 2,000 ניסויים, וכולם הוא נכשל, והוא תמיד היה אומר, אם מצאתי 1,000 דרכים שלא עובדות, אני לא נכשלתי. כל ניסיון שכשל הוא עוד צעד קדימה. גם האחים רייט. סליחה? גם האחים רייט. נכון, עם המטוס הזה, נכון מאוד, אבל אני מצטטת אותו, והוא תמיד אמר שבמקום הנמוך הזה קיימת דרך לעשות את זה טוב יותר, ואז אתה צריך למצוא אותה. אם לא הולך משהו מסוים, אנחנו צריכים למצוא דרך אחרת. זאת אומרת, כל כישלון יכול להביא אותנו לתובנה או להכרה, דיוק, להכרה, אנחנו יכולים לעשות את הדברים אחרת, ובדיוק התקופה הזאת לא נוח לנו, אבל היא מזמנת לנו לעשות את הדברים האלה אחרת. ואני רוצה ללכת לעוד ענק אחד, שהוא ענק בספורט וענק בעסקים, שקוראים לו מייקל ג'ורדן, או בעברית אני אוהבת להגיד לו, קוראים לו מיכאל ירדן. אז מיכאל ירדן, אם הייתי שואלת אתכם אם מישהי מכירה אותו, לא הייתם עונות לי, אז כן, מייקל ג'ורדן, אליו התכוונתי. הוא אמר, החטאתי מעל 9,000 זריקות בקריירה שלי, הפסדתי כמעט 300 משחקים, ב-26 הזדמנויות שונות סמכו עליי לקחת את הזריקה המכרעת במשחק, אבל אני פספסתי. נכשלתי שוב ושוב בחיי, וזו בדיוק הסיבה להצלחתי. והבחור הזה היה מצליחן, לא כי הוא רק מוכשר, אלא כי הוא עבד מאוד קשה, וכי הכישלונות לא הכריעו אותו, אוקיי? הוא תמיד היה אומר, אתה מחטיא 100% מהזריקות שאתה לא לוקח, ולכן מי שכן לוקח וכן עושה, נכשל. בנות, אתם נכשלות, דווקא פרידה בפעם הקודמת, ואני שמחה שאני מקליטה לה את זה, פרידה זה בשבילך, בפעם הקודמת אמרת, הכיתה נכשלה, עכשיו מה אנחנו עושים עם זה? בואו נבדוק מהצד שלכם, למה נכשלתם? בואו נבדוק מהצד שלי, מה היה החלק שלי בעניין הזה, שהתוצאה הסופית היא שנכשלתם. אני עשיתי את כל הדרך, כל מה שיכולתי לעשות, אבל האחריות, אני חוזרת על המשפט הזה, האחריות על התוצאה היא לא רק שלי, היא של כל המעורבים בסיטואציה, אוקיי? אז באמת, גם דיברתם, ממש הכנתי את הדברים האלה,
והשיחה שלכם גם לזה הגיע, וגם על זה דיבר מייקל ג'ורדן, שהוא באמת מעורר השראה גם בספורט ובהישגים וגם בעסקים, מה שהוא עושה היום. כמה חשוב הצוות, דיברתם על ההפריה ההדדית, דיברתם על הסינרגיה שיש בעבודת צוות, כי באמת, הוא אומר, כישרונות מנצחים משחקים, אבל עבודת צוות ותבונה זוכות באליפויות, אוקיי? זאת אומרת, אתם, הצוות, הסגל המדהים הזה שנמצא פה עכשיו, שבאמת מג'נגל ונמצא במצב שהוא לא נורמלי, שהוא לא משהו שמישהו צפה שיכול לקרות דבר כזה. גם בלי הקורונה והזום, יש אצלכם עבודה ענקית, דחוסה, עם המון מחויבויות, וכולכם כל כך מיינדד לעבודה, וכל כך העבודה חשובה, שגם עכשיו לפעמים אתם גם פוזלות לעניינים שאתם ככה רוצות לסיים. ויחד עם זאת, לפעמים כשעושים איזושהי אתנחתה ואיזושהי הפסקה מהשגרה, אחר כך חוזרים עם יותר אנרגיות, אוקיי? משהו שככה, אם אני אגיד לכם דיאטה, אוקיי? אני אלך למשהו אחר בכלל. בואו נלך לתחום של דיאטה. פעם התעסקתי עם דיאטות, אז ככה הגעתי לדבר הזה, אבל זה מתאים לכל ניתוח של כישלון. מה עברנו עד התייאשנו מהדיאטה, או שברנו את הדיאטה, או בכלל, זה גם לוקח אותנו בכלל להתמודדות ולתחושה של הכישלון. ובמקום הזה, אני שוב חוזרת, ממש ממליצה לכם לראות את הסרטון של ברנה בראון, של העוצמה הזאת שיש לנו להיות במקום הנמוך. בעצם מה קורה? מתחיל איזשהו תהליך חדש, מתחיל הדיאטה, אני מתלהבת, אני מתרגשת, אני מעורבת, אני קונה, אני שואלת, אני מתעסקת. זה ככה העלייה. הגעתי לאיזשהו שיא, לא מתחיל סדק, לבטים וספקנות, אני רק יוכל את זה, רק היום, רק עכשיו, קצת מגיע לי. אוקיי, זה השיא. ומהשיא אנחנו מתחילות לרדת. יש תירוצים, יש הטלת אשמה, חוסר מעורבות, אני כבר לא בדיוק עושה את מה שאני צריכה לעשות, אפרופו אתם והסטודנטים, הסטודנטים ואתם, אוקיי? הגענו לנקודת שבר, אחרי שהטלנו את האשמה על אחרים, והיו לנו מיליון תירוצים מוצדקים, תירוצים לא במקום הרע, תירוצים באמת סיבות ואילוצים. חוסר מעורבות, אוקיי? מכבים את המצלמות, לא עושים את המשימות, כן מגיעים אחרי הפסקה, מבריזים אחרי הפסקה, כל הדברים האלה קורים. הגענו לנקודת שבר. אנחנו נמצאים היום באיזושהי נקודת שבר. עכשיו השאלה, מה הלאה? ומה שיעזור לנו לצאת מנקודות שבר, ברוב המקרים, זה להתחיל לעשות, להתחיל להתמקד ביעדים, להתחיל להבין שזה המצב, ושוב לעשות כמו שעושה ווייז, חישוב מסלול מחדש. הדרך היא לא מסתדרת, אני נורא רוצה שתסתדר, אבל זה לא מסתדר, אין מה לעשות. חבר'ה, צריך למצוא פתרונות אחרים למה שהיינו עושים קודם פנים מול פנים. ופה תמון הכוח שלכם, ופה תמון הדרך לפתרון. אתם צריכות, או כדאי לכם, להיפגש, אפילו בזום, שמישהי אחת תוביל את התוכנית, שמישהי אחת תוביל את המהלך הזה, שתבינו מה המטרה, ומה אתם רוצות בעצם להשיג מתוך העניין הזה, כדי שתוכלו להתקדם ובאמת לצאת מהמקום הלא פשוט הזה. ומה שאני רוצה עכשיו קצת לעשות איתכם זה לרענן את הדיבורים, אני אפסיק עכשיו את ההקלטה, אני רוצה לחלק אתכם לחדרים, שנייה.